father, we would weave it into clothing and into fishing lines and into ropes and nets. כל סוגי הצמחים שיש כאן, רק ארבעה, יש בהם סיבים שמתאימים בעצם ליצירת בגדים, רשתות דייג, כל מיני דברים שהם צריכים, ותכף תראו איך היא מוציאה את הסיבים האלה. סכין יפנית לא הייתה באותה פגישה. רגע, רציתי לשאול. סכין יפנית היא בינם ג'ן סקוק, לא? שיינינג. Now the dull side is the flesh of the neck, and we must remove the flesh to show the fire. So we use our knife and carefully mark a line. לא חותכים אלא רק מסמנים סימן. Turn it over. Place the masusha onto the line and then press. The wax. You must remove this because some people like to color it using vegetable juices, tree juices. So you remove the wax so that the fiber will absorb the dye. משאירים ממש חוטים חוטים בלי שום חומר אחר, לים או כמו שקוראת לזה מין שעבה. You can pass this around and you can feel the fiber in your heart. Now the rope that I am going to make would have been used for weaving clothing. And we would weave with our hands. Lots of hair. Marty men have very little hair. And to make it longer, if you want to make it longer, you just add more. החוטים, וזה מתארך. כמו בטבע. איזה אוזניים כחולות יש לך בטבע. וכחול יש לך. לא. בוא נראה את הרגל של אלי שהיא תעשה ככה. לא, היא לא מרגע את הרגל, היא עושה חוט. עכשיו כדי לעשות חצאית, עם דוגמה, לא סתם חוט זה, עם משהו אופנתי, משהו, הם עושים את זה, גוונים גוונים, ותכף תראו איך הם עושים את הגוונים. הנה, כי יש בזה, בתוך זה יש גוונים. יש את הגוון של החום. אז לא, חלק הם מקלפים, חלק לא, ותכף תראו איך... היא משאירה, וכשהרוק הזה מתייבש, הוא הופך להיות... אפשר לעשות את זה עם דוגמאות?